אהלן חברים, ברוכים הבאים לעוד פרק של בוחרים נדל"ן. הפעם אנחנו רוצים לתת איזה שהם טיפים לפני כניסה לתהליך השקעה, וכמובן איך לבחור אזור ברמה של מקרו ומיקרו. אז ככה, אם אתם בעצם משקיעים, אנחנו יוצאים לדעת נקודת הנחה שאתם בעצם רוצים להשקיע, ואתם רוצים ללכת לבד כרגע בדרך שלכם. זה אומר שאין לכם חברה שבחרתם לעבוד איתה, אז אנחנו עושים את הסרטון הזה בעצם בשביל להגיד לכם מה הצעדים הראשונים שתוכלו לעשות בשביל למזער את הסיכונים שלכם. טוב, אז קודם כל, אם אנחנו רוצים להיות משקיעים, אנחנו צריכים שיהיה לנו תקציב מסוים, אנחנו צריכים שיהיה לנו סכום להשקעה, או שזה בעון עצמי, שיש לנו כרגע נזיל בבנק, או שיש לנו אפשרות להשיג מימון. מימון זה יכול להיות מהבנקים, מימון זה יכול להיות מקרנות השתלמות, קרנות פנסיה, כל גורם אחר שיכול בעצם לתת לכם מימון. שוק אפור. עדיף שלא. טוב, אז הגדרנו תקציב, עכשיו אפשר להתחיל לחשוב אם אנחנו הולכים לכיוון של תשואה לרנטל, לטווח ארוך, משהו שנכנס כל חודש, או שאנחנו רוצים למשהו למטרת רווח הון, שזה משהו שהוא לטווח קצר או ארוך, אבל במטרות לייצר רווח הון. ואז נכנס בעצם השלב השלישי, שאנחנו מגדירים זמן להשקעה. האם אנחנו בנויים להשקעה של, כמו שאלברט אמר, תקופה קצרה, של חצי שנה, שנה, או יכול להיות שאנחנו אומרים, אנחנו, האסטרטגיה שלנו, להגדיל את ההון שלנו בתקופה של 5-10 שנים, להגיע ל-X הון מסוים, לרווח מסוים, ואז לפי זה גם מקל לנו להחליט איך לפזר את ההשקעה, לאן להיכנס עם ההשקעה ולאיזה סוג של השקעה להיכנס. יופי, עכשיו שאנחנו יודעים את התקציב שלנו ואת האסטרטגיה שאיתה אנחנו רוצים לפעול, עכשיו הגיע הזמן להתחיל לבדוק. וכמובן שהבדיקות הראשוניות אין מה לעשות, הן לוקחות קצת יותר זמן, אבל אנחנו מתחילים במקרו. במקרו אנחנו מתחילים לבדוק מדינות, בוא נגיד סתם דוגמה, החלטנו להשקיע באירופה או בארצות הברית, אז התחלנו לקרוא בכללי על ארצות הברית, על מדינות מעניינות להשקיע בארצות הברית, למה מעניין להשקיע שם, להתחיל להבין את זה. אני אוסיף משהו מאוד מאוד חשוב, שבארצות הברית מאוד מאוד קל להרבה פעמים להיכנס להשקעה, מבחינת ניתוח של משקיע שלא מבין, כי ארצות הברית אוהבים, ועשינו על זה סרטון, לדרג כל דבר. נכון. אז יש לכם כתבות, 10 המדינות הכי טובות להשקעה, 10 המדינות הכי לא טובות להשקעה, ואפשר גם לקרוא למה, זה שהן לא טובות להשקעה, זה שכתב אותם זה לא אומר שאין שם עסקאות טובות, אבל אתם כמשקיעים צריכים לקרוא ולמזער את הסיכונים, כי יש לכם הרבה פחות שליטה מיזם שעובד בשטח בדברים האלה. בדקנו מדינות, התמקדנו נגיד על 2-3 מדינות, פה אנחנו ניכנס לנושא של כתבות למשל, מה שקורה בתוך המדינה מבחינת השבחה, תקציבים, נושא של נדלן, כל הדברים שקשורים לתחום שמעניין אתכם, ואסטרטגיות שהולכות להיות באותה מדינה מבחינת הנדלן או כל הדברים האלה, ואתם קוראים על הנושא הזה. דבר שני, נושא של מזג האוויר, מה קורה מבחינת מזג האוויר באותו אזור. דבר שלישי, תביעות ביטוח, יש הרבה ביטוחים, איזה תביעות שכיחות במקום הזה? יכול להיות שאם תיכנסו למדינה שהיא מעולה מצד אחד של השקעות טובות, עד שני, יש כל כך הרבה תביעות כי יש שם סופות כל הזמן, כי זה כף חוף למשל. אז תקראו אם אתם רוצים, לא רוצים להיכנס מה השכיחות של התביעות האלה. אגב, זה לא אומר אם יש הרבה תביעות או לא, זה לא אומר אם השקעה היא טובה או לא, רק צריך לדעת שיש את הסיכון הזה. נכון. תמיד להיכנס בהבנה לתוך השקעה. ודבר מאוד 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 חשוב הוא לבדוק האם המדינה, או העיר, המדינה, האם הם פרו הדייר או פרו בעל הנכס. נכון. צריך להסתכל על הנושא הזה, וזה מאוד מאוד חשוב מבחינת חוקים, לדעת כי אם לדוגמה לקחתם נכס ועכשיו הדייר עושה בעיות, אז תוך כמה זמן אתם יכולים לפנות אותו. אל תשכחו שהזמן פינוי או התהליך של הבית משפט, כל הדבר הזה, זה דבר שלוקח זמן. ובואו נגיד אם במקום חודשיים זה לוקח שנה, אז תחשבו על שנה שאתם לא מקבלים שכירות. אתם צריכים לקחת את זה בחשבון. עוד הפעם. טוב או לא טוב, בסופו של דבר אפשר להשקיע גם פה וגם פה, אבל עוד הפעם סיכונים מול סיכויים. וזה בהנחה שבחרתם שכירות, אם זה פליפ, זה משהו אחר, תלוי בסוג ההשקעה שבחרתם. ואז נכנס לעוד דבר, נושא חשוב, זה נושא של מיסוי. הרבה אנשים טועים לגבי זה, אז יש נושא של מס פדרלי, יש מס מדיני, מס של מחוז, מס של עירייה. צריך פשוט להבין איזה סוגי מיסים, מה המיסים ומה נקרא לזה הדברים בקצוות, הדברים הקטנים שאפשר ליפול עליהם, שמאוד מאוד חשוב שתדעו כמשקיעים.